נשוב מיד לאחר מהדורת החדשות. התוכנית משודרת בחסות סטולי. סטולי וודקה וודקה. שרק הוא המלך. שרק לנצח. הקולנוע בתלת ממד. ריץ', השמפניה של פרי סילטון בשלושה טעמים. פיו ריץ'. עד גיל 35 לא אכלתי שווארמה כי זה היה יקר. גלידה, גלידה. רופאה, די. כל דבר הוא אוהב לאסוף מהרחוב. קמצן באופן חד משמעי. כשאתה מצצף גרעינים מהקליפות, אתה עושה ריבה? קצר משפחתי, שני. תעשי שם הרבה, אני באתם לרעב. מרשמלו עם טונה, את יודעת כמו שאני אוהב. ריס כבר. חשש, חשש, אני חייבת הביתה. שקר. אחד העם 101, שני. המספר שלכם לפניות ומחבלים, קומבינות או שערוריות. כוכבית 5090 למוקד קולבוטק. התקשרו עכשיו. הלו, אנחנו מחכים לכם. אנחנו עושים רחנות לקראת בניין המקדש. אתם הולכים להעביר את המזרח התיכון. מורידים או לא מורידים את זה רק קצת? תענה על השאלה. מטריפים אותי. מטריפים אותי גם. בא לי לחנוק אותם באופן אישי. זה עשה אותי מצוקתי. פעם בחיים, ראשון. שלום רב לכם, לילה טוב. חצות עכשיו, אנחנו עם עדכון החדשות. הרמטכ"ל גבי אשכנזי מבהיר הערב כי בניגוד לפרסומים לא העביר את המסמך המכונה מסמך גלנט לפרקליט הצבאי הראשי. בהודעה מיוחדת שפרסם הערב אומר הרמטכ"ל, בתקשורת מתפרסמים לצערי חצאי אמיתות ומידע לא מדויק המופץ על ידי גורמים שונים, כולל לגבי עדותי במשטרה, מפקדי צה"ל ואני בכללה משתפים פעולה עם המשטרה על מנת להבטיח שהחקירה תהיה מהירה ויעילה. גם היועץ הממשלה הודיע הערב כי אשכנזי לא העביר את המסמך לעיונו של הפרקליט הצבאי הראשי בטרם מסר אותו למשטרה. משה נוסבאום כתבנו מוסר שרב אלוף אשכנזי נפגש ביום רביעי שעבר עם חוקרי המשטרה ואף מסר לידיהם את המסמך. הרמטכ"ל אמר שהמסמך מצוי בידיו כבר כמה שבועות. הערב נועד מפכ"ל המשטרה דודי כהן עם ראשי הצוות החוקר את הפרשה שדיווחו לו כי החקירה צפויה להסתיים בשבוע הבא. אולם עד כה אין מידע ברור על זהותו של כותב המסמך ואם זויף מי אחראי לזיוף. במשרד החוץ הטורקי אומרים כי הפלסטיני שניסה הערב לפרוץ לשגרירות טורקיה בתל אביב נסע עליו אקדח צעצוע וסכין. עוד נמסר כי האיש ניסה לחטוף את הקונסול הטורקי לפני שנורא. כתבנו ניר דבורי מוסר שהפלסטיני תושב רמאללה שהיה בעבר משתף פעולה עם ישראל שבר את חלון השגרירות וביקש שם מקלט מדיני, אז הוא נורא ברגלו על ידי המאבטח הטורקי ונפצע קל. בתיאום עם מנכ"ל משרד החוץ תואמת הוצאתו של הפלסטיני נדים עם ג'אז לקבלת טיפול רפואי. בימים האחרונים שוחח האיש על כוונתו עם כתבנו אוהד חמו. אני שרדת על בני ערובה פה, יש לי בני ערובה. כמה בני ערובה יש לך? יש לי שתיים איתי ועוד חצי שעה. עד טיפה לא יענו לי, אני אשרוף את השגרירות איתם, ביותי ביחד. אני עכשיו אשרוף להם את השגרירות. לא יתנו לי לעבור מפה בנה הזאת, אני אשרוף להם כל הבניין עכשיו פה. הכל אני אשרוף, אני אשרוף פה, כל המכוניות, אני אשבור את הדלתות, אני אשבור הכל, אני אשרוף לעולם, אין לי בנזין. יש לי נשק, סכין, בנזין, מטען חבלה, הכל. מה האולטימטום שלך, נדים? האולטימטום שלי, אני אומר להם, שרדואן. ראש הממשלה הנכבד, ואני אוהב אותו, מכבד אותו. שיתלים כלל מדיני הרוצחים, הציונים, הרוצחים היהודים. שיעזור לי, שיעזור לי, שיציל עוד מוסלמי. מבני היהודים האלה הרוצחים. שיעמות אבו מאזן, שיעמות כל הרוצחים במוקטע. שיעמות מוחמד דוכלן. שיעמות אבו עלה, כל הרוצחים האלה שגונבים את הכסף של העם הפלסטיני, ומתקפים את העם הפלסטיני. ירצחו אותי, לא יודע מה יקרה עכשיו.
חיל האוויר תקף הערב במרכז ובדרום רצועת עזה בעקבות שורת התקריות לאורך גדר המערכת בימים האחרונים. שני חיילים נפצעו הבוקר קל משתי פיצצות מרגמה שנחתו סמוך לגדר בשטח המועצה האזורית אשכול. ניר דבורי כתבנו מוסר שהתקרית הראה במקום שבו נורו אמש שני פלסטינים שניסו להניח מטען חבלה. חמאס מנסה להתניע מחדש את המגעים לשחרור גלעד שליט. פרשנו לענייני ערבים אהוד יערי דיווח הערב כי חמאס פנה באופן רשמי גם לגרמניה וגם למצרים כדי לחדש לאלתר את המסע ומתן. בפניות היו גם רמיזות לכך שהארגון מוכן אולי לגלות גמישות כלשהי בתנאים שהוא הציב. משפחת שליט אומרת הערב כי לא קיבלה כל מידע על שינוי בעמדת חמאס. שלושה בני משפחה נהרגו בצהריים בתאונת דרכים בצומת קיבוץ מגל, סמוך לבקה אל גרבייה. בחקירת המשטרה עולה כי מכונית המשפחה שנסעה מדרום לכיוון הקיבוץ, סטתה מכיוון הנסיעה מסיבה שאינה ברורה והתנגשה חזיתית ברכב מסחרי שהגיע מהנתיב הנגדי. פורט נסקנו מדווח שעוד ארבעה בני אדם נפצעו בינוני עד קשה. ו-20 בני אדם נפצעו בצהריים כשאוטובוס איבד שליטה וסטה מהנתיב בתל אביב. נהג האוטובוס בקו 24 של דן פגע בשלושה כלי רכב ופרץ את גדר מוזיאון ארץ ישראל. הוא נבלם רק נגש ורז כיבוי ובשלט פרסומת אלקטרוני. גלעד שלמור כתבנו מוסר כי שני בני אדם נפצעו בינוני, היתר כ-18 פצועים קל. ספורט עכשיו עם נבחרת ישראל בכדורסל שמתרחקת מאליפות אירופה. הנבחרת הפסידה ערב ביד אליהו לנבחרת איטליה 81-76. הפסד מרגיז שיקשה מאוד על ההפלה על האליפות בליטא, גם אם ישראל תנצח בשני המשחקים הבאים מול לטביה ופינלנד. בן מיטלמן כתבנו מוסר שבעוד נבחרת הקברים מאכזבת, נבחרת הנשים שלנו הערב בניצחון ענק. הטביה חזקה בחוץ 91-66. כבוד. בוול סטריט ננעל ערב המסחר בעליות שערים, הדאו ג'ונס עלה באחוז, הנסדק באחוז ורבע, גם במניות הישראליות, מגמה חיובית הערב. מזג האוויר עכשיו, התחזית מיד אחרי החסות. התחזית בחסות, אידיאל, ארונות הזזה המעוצבים, אידיאל, אידיאלי בשבילי. בעניינים האלה אין הרבה חדש, חם ומעיק גם הלילה, כבר בבוקר הטמפרטורות והלחות יתחילו שוב להציק, לאורך היום תהיה אפילו עוד עלייה בטמפרטורות, הכבדה בעומס החום ויעשה חם מהרגיל עד שרבי ברוב אזורי הארץ והביא לאורך החוף. התחממות, מגמת ההתחממות הזאת תימשך עד יום שישי. התחזית בחסות, אידיאל, ארונות הזזה המעוצבים, אידיאל, אידיאלי בשבילי. עד כאן המבזק, עוד עדכונים כאן, החל מרבע לשבע בבוקר וכל הזמן בערוץ החדשות באינטרנט, בפייסבוק או בכוכבית 22 בסלולר. מיד אחרינו המשך הסופרנוס. תודה רבה לאפרת נגר יהודה על התרגום משפת הסימנים. לילה טוב ושקט שיהיה לכם, להתראות.